עלה למעלה עלה, עלה למעלה עלה בן אדם, עלה למעלה עלה בן אדם, עלה למעלה עלה, עלה למעלה עלה בן אדם, עלה למעלה עלה. יש לך כנפי רוח, יש לך כנפי רוח, כנפי נשרים אבירים, אל תכחש בם, פן יכחשו לך, בראש אותם בראש בן אדם, וימצאו לך מיד. ערב טוב. כל חושיו של צדיק אמיתי נתונים הם לקשור האלוהי של העולמות כולם, וחיבה פנימית לכל יצור, ידידות נאמנה לכל הבריות, ואהבה מסורה לכל דרכותיה, למשפחה, לחברים, לעם, לאדם, לחי ולצומח, וכל יש מצוי. היא חקוקה במורשת לבבו. בדברי הראיה קוק המופלאים האלה, אני עוטף בתוכנם על המהות הצדיק האמיתי, את דמותו של אבא ז"ל, אבינו, מורנו, הפרופסור בנימין גרוס. המדרש בבראשית רבה מציין, שואלים לענייני מאכל, למה אין קולכם נשמע? אמרו, אין אנו צריכים, פירותינו מעידים עלינו. תולדות חייו של אבא בשתי תקופות הבונות את דמותו האצילית ב90 שנות חייו, הם הפירות המשובחים, המעידים על סיפור חייו העשירים, הטבולים בשמן מור החינוך, באהבת המשפחה, בלימוד ובעשייה, בחקר האקדמי, ומעל הכל, אהבת תורת ישראל, עם ישראל וארץ ישראל. אבא נולד בראש השנה תרפ"ו 1925 בעיר שטרסבורג שבצרפת. בן יחיד היה לאביו, סבא אלימלך, ולאמו סבתא חיה. כשיהיה הזמן והדוחק דחפו אותו לעזור בעול המשפחה, ובעיקר לכלכל את אמו סבתא חיה, כי אביו, סבא אלימלך, שירת בצבא הצרפתי. מלחמת העולם השנייה הסתיימה, ואבא פונה לתשוקה הבוערת בו לימודים, וכך הוא נכנס לעולם האקדמי של לימודי הפילוסופיה באוניברסיטת שטרסבורג, ושותה בצמא את תורתו של מורו הדגול פרופסור אנדרי נהר, שחיבר את הספר משנתו של המהר"ל מפראג, אשר משמש לאבא יסוד לעבודת הדוקטורט על הספר נצח ישראל, עבודה המקיפה על השקפתו המשיחית של המהר"ל מפראג על הגאלות והגאולה. יותר מכל, אבא רצה ליישם בדרך חינוכו את הגאולה בגלות היומיומית, גאולה בה החינוך התורני, המדעי והאמוני, יהיה בהבנה חינוכית מובנית, שעיקרה בחינוך המעשים קודמים לאמונה ולדעה. ואכן כך היה. בשנת תש"ח, שנת ראשית צמיחת גאולתנו, שנת הכרזת עצמאות לתחיית העם היהודי בארצו, בשנה זו, אבא, בתעוזה ובהברקה, כשהוא בן 23 בלבד, מייסד את בית ספר היהודי עקיבא, שאותו מנהל בדרכו המיוחדת וביד רמה במשך למעלה מ-20 שנה. אל יקל בעיניכם לחשוב שהניהול של אבא היה ביד רכה, שהאיש הישר בעיניו ינהג ויעשה. המנהל בנימין גרוס דרש מתלמידיו מצוינות, שקידה, התמדה, ויש אפילו מי שיספר, וגם אנשים שיושבים פה, שהיה פחד ויראה מהמנהל כשהוא עבר במסדרונות, אך באותה נשימה יעידו כולם על הערכה והשבח שנתן לתלמידיו. אבא, איש הספר ואיש החינוך, היה מורה לחיים, המורה, שייצב תלמידיו במיומנות כיצד ללמוד ובאיזה אופן להפנים ולהעצים את הנלמד, ומעל הכל רצון חזק להעביר הלאה את תורתו ובהמשך גם את תורתם לדור הבא. לאחר שאבא ואנשים נוספים מקימים קהילה יהודית מפוארת, קהילת שטרסבורג, שבה ניתן לחיות חיים יהודיים מלאים, אבא מרגיש שהלב מתגעגע אחרי ההשגה של ארץ ישראל.
אחרי האמונה של ארץ ישראל, אחרי הקדושה של ארץ ישראל, ושחוכמת הקודש אינה זורחת כי אם בארץ ישראל. כך הרגישו אבא ואמא כאשר בשנת תשכ"ט 1969, שנתיים לאחר מלחמת ששת הימים, בה שוחררה ירושלים העתיקה בחבלי ארץ ביהודה ושומרון והגולן, עזבו ההורים את מנעמי הגולה והגלות, הגשמיים והרוחניים כאחד, ועלו לארץ ישראל לטעום בפה מלא ממתיקות הקדושה הרעננה של ארץ ישראל, להתחבר לעם היהודי בארצו ולקשור את עתידו ועתיד המשפחה בזיכרון עם משכחך ירושלים. כי התשוקה הזאת מקימה בכל יום מקדש עליון בנשמתו של יחיד ויחיד במשפחה ובכלל עם ישראל. המשפחה, אבא ואמא ואנחנו, 5 הילדים, משתכנים בירושלים. אהבת החינוך, אהבת תינוקות של רבן, אהבת הספר התורני והכללי היו הלבוש שלו, ובלבוש זה התהדר אבא עם עלייתו לארץ ישראל. מהר מאוד הוא משתלב במערכת החינוך בירושלים וזכה בשנת העלייה הראשונות לנהל את בית ספר בצירות מזרחי. מכהן כמרצה בכיר באוניברסיטת בר אילן והגיע ברבות הימים לדרגת דקן בפקולטה למדעי הרוח. הענקת תואר פרופסורה מסכמת את העשייה האקדמית הברוכה בעיצוב המחלקה ללימודי יסוד ביהדות ולמחלקה לפילוסופיה באוניברסיטת בר אילן. תעודות כבוד למאמרים הרבים שפרסם בענייני חינוך, פילוסופיה ומחשבת ישראל. 2 תקופות אלה בונות ומעצבות את דמותו בחייו. חיי קהילה מלאים ותוססים בגולה, וכאן בארץ ישראל ההבנה של היהדות ולתורת ישראל מסרים עצומים לכל אומות העולם. רבי נחמן מברסלב אומר, בכל ספר חקוקה דמות דיוקונו של מחברו. הספרים שכתב אבא והמאמרים הרבים שפרסם מבטאים וסוגרים מעגל הבינה והחוכמה שעטפו את דרך חינוכו, לימודו ואהבתו לפילוסופיה ומחשבת ישראל כנדבך בהבנת תורת ישראל בכלל. בעל השפת אמת לפרשת שמות מבאר שמילת שם בגימטריה כמילת ספר, כלומר שבשמו של אדם מקופל ספר חייו, תכונותיו, מידותיו ודרכו בחיי העולם. אמנה אחדים מספריו. הספר היהודי והכללי כאחד היה אצל אבא מדע והשכל, שדורשי מילים ימצאו בשמות הספרים שאבא כתב תכנים נשגבים בהן מקופלים ותמועים סיפורי חייו הנטועים בעץ החיים, המכה שורש ברגבי הארץ וחודר בעוצמתו בנפש החיים המפעמת בברית הלשון בקדושה. גדלות האדם באה לידי ביטוי בין היתר בקשר שיש בין 2 מצוות בונות במשפחה היהודית, שמירת שבת ומצוות כיבוד הרועים, ששתיהם יחד, בכל אחד לחוד, מספקת לאדם נקודת התייחסות רוחנית החיונית למימוש חירותו, מול עולם לא מושלם, בו הוא נדרש לבחור בחיים למען חירות אחראית ובתקוות יהי אור בנצח ישראל מגלות לגאולה. אני מזמין בבקשה את דוקטור רוזנק להעביר לנו שיעור לעילוי נשמת בנושא ישראל והעמים וביקורת המערב בעקבות בנו גרוס. בבקשה. פרופסור רוזנק הוא מרצה בכיר באוניברסיטה, שימש כראש חוג למחשבת ישראל ועמית מחקר במכון ון ליר, ומראה מקומות נמצאים אצלכם. טוב, ערב טוב. אני חייב לומר לכם שקודם כל אני רווי בהתרגשות מעצם המעמד שאני נמצא פה, ואני לא לגמרי מבין למה זכיתי לעמוד פה. אני לא מהעולם הצרפתי, ויש כאן רבים שהכירו את בנו זיכרונו לברכה הרבה יותר ממני, ואני גם יודע שאני עומד כאן כשאני רואה את דמותו, ומבחינתי בנו הוא נמצא עכשיו בחזית של שיח פילוסופי שצופן בחובו הרבה מאוד אנשים שנמצאים מאחור, שהם חלק בלתי נפרד מהשיח של האינטלקטואלים הצרפתים,
שזה יהיה מניטו ולוינס, וכל השרשרת של אותם אינטלקטואלים שהובילו את יהדות צרפת אחרי מלחמת העולם השנייה, ואני לא הייתי מסוגל באשכנזיותי החסרת תקנה להבין את מה שמתחולל בתוך כתביו של בנו, בלי שאני הכרתי מקרוב והייתי תלמיד ואהבתי ואוהב את חותני הרב אברהם חזן, זיכרונו לברכה, שהרבנית חזן, תיבדל לחיים ארוכים, יושבת פה איתנו, והוא בעצם לימד אותי את הסוד או את המפתח שדרכו אני יכול לנסות להבין את מה שאני מנסה להגיד לכם הערב דרך הכתבים של בנו. דבר ראשון, אני יודע שכשאני עומד פה היום לשוחח איתכם על בנו גרוס, אני הולך לדבר איתכם על מישהו שאם יש משהו שאני מיד התחברתי אליו וראיתי את זה בעיניי, זה שהוא היה מורה נפלא. וכשאני אומר מורה נפלא, אני מתכוון למישהו שכשהוא עמד ודיבר, הדבר הבולט ביותר זה שהוא התחיל נמוך, וזה הלך והתחמם והלך והתחמם, ואתה ראית שהוא כולו נמצא בתוך השיח הזה של השיעור, שמבחינתו הייתה חוויה קיומית, והוא רצה לגעת במשהו אמיתי שעומד מאחורי האינטלקט שאותו הוא רצה להביא. אצל בנו זיכרונו לברכה, לא היה מצב שבו מדברים על משהו מתולדות המחשבה היהודית ושהוא לא נוגע בחיים. והנגיעה בחיים, ואני אדבר על זה, היא חלק בלתי נפרד מהיכולת להבין על מה אתה מדבר כשאתה מדבר על רעיונות גדולים. אבל כשאתה עושה את הדבר הזה, אתה צריך להיות רגיש. אתה צריך להיות רגיש לשני דברים. האחד, זה האמת הפילוסופית. ובנו, לעניות דעתי, מתוך ההיכרות שלי של מה שמתרחש בתוך היהדות האינטלקטואלית של יהדות צרפת, היה הדמות הכי פילוסופית, הכי אקדמית, הכי מקצועית, מבחינת היכולת לתרגם את העולם האינטלקטואלי הצרפתי אל תוך המרחב האקדמי. הוא היה בחזית של השיח הזה. מצד אחד להיות נאמן לעולם הזה, ומצד שני לעשות את מה שרבים רבים לא יודעים לעשות. תוך כדי זה שאתה עושה את זה, אתה צריך להיות נאמן לעיניים של התלמידים שיושבים מולך. ולדעת שאם מישהו נרדם, זו אשמתך. כי לא נגעת בו. והדבר הזה מופיע אצלכם בצורה מאוד יפה, במקור מספר 1, כאשר הוא מדבר על חוכמת התרגום. והוא אומר כך, האם ניתן להישאר נאמן למקור ולהימנע מכל חשד לבגידה? איך אנחנו מתרגמים משהו משפה לשפה? אבל אני עכשיו מדבר בשפה החינוכית. איך אני יכול לתרגם את העולם שאותו אני מנסה להביא לכם היום? לתרגם את זה לקהל ולא לבגוד במקור שהוא לאו דווקא עמד מול הקהל הזה. למרות הקשיים האלה שאי אפשר להתעלם מהם, דומה כי המתרגמים מבקשים להתגבר על אתגר זה. הם דואגים, כדברי פרנץ רוזנצוויג, לשמש כמשרתיהם של שני אדונים, מחבר היצירה וקהל היעד של היצירה המתורגמת. אז אני מתפלל שאני אצליח בדקות הקצרות שיש בידי לנסות לתרגם לכם קצת את אחד המהלכים שנראים לי הכי קריטיים בתוך המחשבה של בנו והמהר"ל, אבל האמת שאני לא הייתי מביא לכם את הדבר הזה אם אני לא הייתי מאמין באמונה עמוקה, וזו הסיבה היחידה שאני מבין שאולי ביקשו ממני, שזה גם הבעיה של העם היהודי.
והסוגיה שאני כאמור רוצה לדבר איתכם זה על ישראל והעמים וביקורת המערב. עכשיו, איך בנו עשה את זה? קודם כל, וזה מאוד חזק, בנו כשהוא נכנס אל תוך המהלך האינטלקטואלי, הפילוסופי של מחשבת ישראל, הוא מציב את עצמו, ואת זה הוא לומד מהמהר"ל, ולכן הוא גם דבק במהר"ל, כי הוא רואה בו כמי שעושה את הדבר הזה, כמי שאמור להתמודד עם הבעיה הכי אקטואלית של העולם היהודי. אתה לא יכול להיות הוגה שעושה את תפקידך בעולם, אם אתה לא מציב את עצמך מול החזית של הבעיות האמיתיות ששם הדברים מצויים. והדבר הזה מביא את ההוגה גם לעשות את הצעדים הלא מסורתיים. ואני רוצה להצביע לכם על שני דברים לא מסורתיים שבנו מציב בתחילת הדרך. ואת זה הוא עושה, שוב כאמור, בעקבות המהר"ל, כאשר מה שמרתק אותו במהר"ל זה שהוא עושה את זה, המהר"ל, והטקסט והתובנות שממנו הוא יונק את החדש, זה דווקא מדברי חז"ל. איך יוצרים תובנות פילוסופיות חדשות מתוך חזרה אל הבסיס? הדבר האחד זה תורה מן השמיים, ואני עוד אחזור לתורה מן השמיים. וכך נמצא במקור מספר 2. משה קיבל תורה מסיני, והמהר"ל מדגיש מסיני ולא מאלוהים בסיני. מה שקיבל משה לא יכול היה להיות אלא תורת משה, על בסיס אירועים שהוא היה עד להם, שהיו מוגדרים בזמן ובמרחב של סיני. מה שמסר היה אפוא מכלול סופי של מילים שבכל דור ודור צריך לפרשן מחדש. ואני קצת מדלג. דיברה תורה כלשון בני אדם, משמע שהיא מבטאת את האופן שאלוהים נתפס מצד המקבל. עכשיו זה מאוד נועז. הטענה היא, אנחנו מאמינים בתורה, אבל דעו, מדובר בתורה מסיני, לא מאלוהים. וכשאני אומר לא מאלוהים, אני לא מתכוון להפחית את טיבו של הטקסט, אלא להסביר שאני מבין שמבחינה פילוסופית, בסופו של דבר זה לא האלוהים, זה לא מצידו, אלא זה מצידנו. וזה מאפשר את כל המהלך הפרשני שמאפשר את תורה שבעל פה. אחרת, העסק קורס. מי שמבין את הבעיות של ביקורת המקרא, ומי שמבין את הבעיות של ההרמנויטיקה ושל הספרות המודרנית, ומבין את ההתקפה של החילון על העולם הדתי, חייב לבסס את תפיסת תורה מסיני באופן שהוא יותר משוכלל מהשפה המסורתית הרגילה. דבר אחד. והדבר השני, האדם. ואני נמצא במקור מספר 3. וגם את זה אני עושה בדילוג, אני מדבר על הסוף. התורה ממשיכה לדבר כלשון בני אדם, כי דבר אלוהים ודבר אלוהים אינו יכול לוותר על דבר האדם. כשהאדם מחפש את אלוהים, אם נשתמש בפרז של אברהם יהושע השל, אלוהים מחפש את האדם. והסיפור המרכזי שבה התורה יכולה להפוך להיות למשהו שהוא לא רלוונטי במובן הזול של המילה, אלא שדרכו באמת אפשר לנסות להבין את דבר האלוהים לאדם, זה רק על ידי זה שאנחנו צריכים להבין שאלוהים מחפש את האדם. אפשר להשתמש בלשון זוגית, אתה תוכל לאהוב את בת זוגך רק אם אתה תדע שהיא אוהבת אותך. אם היא מחפשת אותך, אתה יכול להקשיב למה שהיא אומרת. בשתי הדוגמאות הללו, אני רוצה לומר דבר אחד. בנו לא היה מוכן שאת התחום של מחשבת ישראל ישימו
בכיסאות האחרונים של בית המדרש הפילוסופי. הדברים שנוצרו בתוך המחשבה של מחשבת ישראל מבחינתו היו החזית של המסקנות והתובנות של הפילוסופיה החדשה. אבל, וזה אבל גדול, וזה הדבר שמקסים אותי בכל הפרויקט של בנו ושל כל חבריו. מול הדבר הזה יש את האף על פי כן. כי האף על פי כן עומד נגד זה שמאחורי כל מה שאני אמרתי לכם עכשיו עומד החילון. וקל מאוד לקחת את כל מה שאני אמרתי ולראות כיצד הכל נגזר מהטענה הפשוטה. אלוהים מת. ועכשיו נשאלת השאלה איך אפשר לטעון דבר והיפוכו. ובנו, כמו כל המסורת האינטלקטואלית הזאת, כמו המהר"ל, כמו הרב קוק, כמו החסידות, כמו הקבלה, ואני שוב חוזר למהר"ל, מדבר על סוד אחדות ההפכים ועל הסוד של הבית. וכשאני מדבר על הסוד של הבית אני מתכוון לזה שהיכולת להבין שהריבוי הפרדוקסלי הוא לא חולשה, אלא הוא הסוד של הלוגיקה של החשיבה היהודית. והוא לא רק סוד של הלוגיקה של החשיבה היהודית, וזה החלק היותר עמוק בכל הסיפור הפילוסופי הזה, זה בעצם הסוד של החיים, באמת, איפה שהחיים באמת נמצאים. החיים נמצאים לא בלוגיקה, לא במסודר, לא בשיטתי. החיים נמצאים בסוד הריבוי הבלתי פתיר. והדבר הזה מאפשר לי לומר שני דברים. א', שום חזית פילוסופית עכשווית לא זרה לי. והדבר השני, הוא באותה נשימה. המעמד של העולם היהודי עומד על שתי רגליים. כמו שהוא אומר, יציאת מצרים וברית סיני. ועכשיו תראו איך זה עובד הפוך על הפוך. ואני קורא איתכם במקור מספר 4. יציאת מצרים היא האירוע המכונן של האומה היהודית, והיסוד המרכזי של המטאפיזיקה המקראית. זהו יסוד היסודות ושורש הכל. יסודה של האמת על הקשר בין אלוהים לעולם. התגלות. ויושע השם ביום ההוא את ישראל מיד מצרים. יסוד הכל בהתגלות. וההתגלות היא פרטיקולרית. היא מופנית לעם. זה בדיוק הדבר הלא רציונלי, הלא אוניברסלי, האינטימי, מה שרבי יהודה הלוי ידבר על כך שהאמת היא אמת בגלל שהיא פונה אליי. החוויה הבלתי אמצעית שאותה אני לא יכול להכחיש, ואני אוחז בה מתוך אמונה, שמאפשרת לי אחר כך לראות עולם. שורשה אינו נעוץ באמונה או בתיאולוגיה, אלא בחוויה היסטורית ממשית, של רצונו לכונן קשר אישי עם האדם. זה אחד. כמוה כבריאה, שזה השני. והבריאה נוגעת לקשר שבין אלוהים לטבע, ויציאת מצרים לקשר שבין אלוהים להיסטוריה האנושית. עכשיו, זה דבר פרדוקסלי ועמוק. אתה יוצא מתוך הפילוסופיה, ולכן אתה אומר, אני לא יכול לוותר על השיח האוניברסליסטי, שיסודו בחילון המודרני. אבל אתה אומר, ואף על פי כן ולמרות הכל, אני יהודי כי אני מסוגל לטעון את הטענה הלא פופולרית. אלוהים ברא את העולם, ואלוהים התגלה. והוא ברא את העולם, הפוך, הוא התגלה
והוא התגלה אליי, יש לו עניין בפרטיקולרי. אבל שלא תחשוב שבכך אני איבדתי את המוקד ההפוך. הוא ברא את העולם. ומתוקף זה שהוא ברא את העולם, אני לא מוכן לוותר על האחריות ועל השיוך שלי לאוניברסלי. אוניברסלי שלא מגיע מהפילוסופיה. אוניברסלי שמגיע מהאמונה. עכשיו הדבר הזה קשור לביקורת המערב. והדבר הזה רוצה לטעון את הטענה הבאה. לישראל יש איזשהו סוד לשיטתו של בנו. והסוד הזה הוא הסוד שהמערב לא יודע. ואם שואלים את השאלה, מהי פילוסופיה יהודית? פילוסופיה יהודית זה אותו סוד שאני אנסה לסרטט לכם אותו, אבל בעיקר על דרך השלילה. הוא מתחיל מזה, זה בעצם סוד הריבוי. סוד הריבוי שהוא לא פלורליזם. סוד הריבוי של אחדות ההפכים. זה מתחיל מלידה. ותסתכלו, זה נמצא אצלכם במקור מספר 5. לידה זו של ישראל ממצרים. משמעות לגבי תפקידה של מצרים, היא מעניקה גם מעמד מובחן לישראל שנעקר מקרבו. היא מכניסה להיסטוריה כוח רוחני חדש לחלוטין. מכאן ואילך עומדים זה מול זה בהיסטוריה שני סוגים של ציוויליזציות, וחשוב לדייק בחזונן ובתוכנן. זוהי שניות שהיא בעת ובעונה אחת עילה לעימות, אך גם הזדמנות לדו-שיח ולהשלמה הדדית. הפוריות האינסופית של ההבדל, הבדל שלא יותיר איש אדיש ושהמהר"ל משתדל להגדירו. ישראל לא נוצרו עם בריאת העולם. קודם כל היו 70 אומות. ומתוך אחת האומות היו צריכים לחלץ מתוך הרחם, והמדרש מדבר על כך, מתוך הרחם היו צריכים לחלץ את העם היהודי, שנולד בתוך מצרים. ובתור שכזה הוא תמיד צריך לזכור שהוא לא היה בא לעולם אם לא הייתה מצרים. וכך נוצר שני דברים שהם בו זמניים. אחד, פרטיקולריות מוחלטת, שבו אתה אומר, אני זה לא מצרים, ואני יכול לאמת באופן שיטתי את העולם היהודי מול מצרים. מצרים זה מטאפורה. ומצד שני, אני לעולם לא יוכל לוותר על מצרים. למה? כי זה כור מחצבתי. וכשאומרים בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, הבית של בראשית טוען את הטענה של טוב ורע, אמת ושקר, אור וחושך, ששניהם מגיעים מאותו מקור. ובאופן פרדוקסלי אין, זה לא כמו אצל אריסטו או אצל אפלטון, שבו, אצל אפלטון יותר נכון, זה לא כמו אצל אפלטון שבו אני צריך את השקר כדי לדעת את ההיפוך של האמת, כדי לדעת מהו טוב ומהו רע במובן המוחלט של המילה, וזה בבחינת יש ואין, לא. בורא טוב ורע. שניהם ישים שיוצאים מתוך האלוהי. עכשיו, מאחורי כל הדברים הגבוהים הללו, מסתתרת ביקורת. והביקורת הזאת היא ביקורת כנגד של מה שמתרחש בתוך המערב על כל שלל ההופעות שלו. ואני איתכם במקור מספר 5. סליחה, 6. תמיד זה כך. כבר מרטין בובר צופה את המשבר של המערב, שלדעתו בנתק בין העולם לאלוהים, מיד אחרי המלחמה. מה המשבר? המשבר זה הנתק.
המשבר זה הרגע שבו מטילים את כל יהבנו על דבר אחד. פרויד, בספרו תרבות בלא נחת, מטיל ספק ביכולתו של האינטלקט כערך עליון של כוח השליטה של התבונה המדעית והטכנולוגית, והיכולת להתגבר על התוקפנות וההרסנות של בני האדם שהן האינסטינקטים הבסיסיים. ולמעשה משבר זה הוא סימן להכרה כי המדע והטכנולוגיה, השימוש הבלעדי בתבונה, אינם מסוגלים להבטיח שגשוג וביטחון. אני אגיד את זה בצורה פשוטה, וכל הטקסטים שאני אקרא או לא אקרא אומרים את זה, ואני מדבר על כך שהמשבר נובע מהתשוקה ומהטעות של הבלעדיות, המחשבה שאפשר להטיל את הכל על דבר אחד. מהי פילוסופיה? מה תשוקתו של הפילוסוף? תשוקתו של הפילוסוף, כמו הסרט של הוקינגס, זה למצוא את הדבר האחד שכשאתה אוחז בזנבו, אתה מבין את כל המכלול, וכל המכלול נעלם מול הדבר האחד שמבהיר לנו אמת מהי. זה החטא של הדואליזם. מה זה דואליזם? לטעון את הטענה שהעולם הוא רוח וגוף. ומה האמת? רוח. האמת נמצאת בעליונים. האמת נמצאת באידאה על פי סוקרטס. האמת נמצאת בצורה על פי אריסטו. האמת נמצאת באידאה על פי הגל. הפרטים הגופניים הם מקרה. הם חולפים. הם לא הסיפור עצמו. ואז מגיע החטא של ההיררכי. הרוח תמיד יותר גדול מהגוף. הנפש יותר מהחומר. ואז מגיע ההיבריס. מה זה ההיבריס? ההיבריס זה היכולת להבין, לחשוב שאני יודע את האמת. אני אוחז בעליונים. אני נמצא בעולם הרוח. ואז יש את כל אלה האחרים שאינם נמצאים שם. הם נמצאים בחומר, הם נמצאים בדמיון, הם נמצאים ברגש. הם נמצאים בגוף, הם נמצאים בחושניות. ואז גם מגיעה הטוטליטריות. כי מהי טוטליטריות? הטוטליטריות היא בהקשר הזה, זה היכולת לדעת, כמו שהמלך הפילוסוף יודע, מהי האמת, וממילא לנסות לייצר חברה תבונית. מהי חברה תבונית? חברה תבונית זה אותה חברה שמדכאת את כל הכוחות הרגשיים, החושניים, החומריים, שאינם נוגעים באמת. אני אתן רק עוד דוגמה אחת מתוך הדברים שבנו מדבר כאן. למשל, מקור מספר 12 כנראה אצלכם. ביסוס השקפתן והנחלתם של יומרות האוניברסליות התבססה בצו האובייקטיבי של התבונה. היכולת להיות אובייקטיבי. הם מצאו נוסחה זו תחילה בהגות היוונית ואחר כך בפילוסופיה המערבית, והעמידו את הגדרת האנושי על בסיס היחיד של לוגוס. ניסיונות אלה אינן מהוות השלמה לתורה, אלא מבטלות את עיקר המסר שלה. מאפלטון ועד אריסטו, ומדקארט ועד הגל, עובר קו מנחה מרכזי אחד, והוא ההכרה ברציונליות המוחלטת של המציאות. תורה זו מביאה לשלילת ריבוי הפנים, כיסוד טבוע באדם. האוניברסליות של האדם היא רעיון מופשט, לוגי ולא אישי, והיא אינה מכירה בעובדת ייחודיותו של כל יחיד. עכשיו, בצורה פשוטה, אין דבר פחות אמיתי מהפילוסופיה. אין דבר פחות אמיתי. הפילוסופיה אינה תואמת את תחושת הבסיס שלנו לגבי מהי אמת. בהקשר האנושי, מה אתם? אתם רציו? מה הביא אתכם להיות פה?
האם באופן תבוני, לוגי, טהור, הגעתם לערב לזכרו של בנו? הדברים האמיתיים ביותר שאנחנו עושים בחיינו, כמו להיכנס מתחת לחופה, נעשים מסיבות בלתי רציונליות בעליל. עכשיו הסיפור הזה הוא גם יותר עמוק. ועכשיו אנחנו גם מגיעים לסוגיה הבאה, של מה זה בחירה? מה זה בחירת ישראל? מה זה הפרטיקולריות הזאת? אין דבר יותר קל מלטעון את הטענה שבחירת ישראל, אם אתה רוצה להיות פילוסוף, בחירת ישראל יסודה בנאמנות לאמת. והנאמן לאמת האלוהית של התורה הוא ישראל. נכון? זה הרמב"ם. זה הרמב"ם. שאי אפשר להתכחש לזה שזה נמצא גם במקרא וגם במקורות האחרים. בנו אומר את זה במקור מספר 8 לדעתי, כן. עם ישראל, אני צודק? לא, לא, לא. אני ב9. שני פנים, איפה זה שני פנים? יש לכם שני פנים? 10. יש שני פנים לרעיון הבחירה. הפן הראשון מבליט את הבחירה הבלתי מותנית של אלוהים. מנקודת ראות זו העם הוא כדברי הפסוק גוי קדוש או עם השם. מבשר התוכנית האלוהית שהוטלה עליו משימה. מה זה העם? מה זה הבחירה? קבוצה שיש לו משימה. מה המשימה? להפיץ את האמת. אבל זה לא כל הסיפור. כמו שזה לא כל הסיפור לגבי השאלה מי הוא בן משפחתי. אז אנחנו נמצאים בתוך משפחה ואנחנו רוצים שכולם יהיו גרוס. נכון? כל משפחה רוצה שימשיכו אותה. אבל יש אנשים שהם לא נמצאים שם. ובכל זאת אנחנו נאהב אותם. למה אנחנו נאהב אותם? כי הם בני משפחה. ובמה הם בני משפחה? בבשר. והפן השני שם את הדגש על ציותו של העם לציווי של התורה, ומנקודת ראות זו מתואר מישראל כעם התורה. אבל, ואני במקור הבא, במקביל לדגש שמירת המצוות והחובות המתחייבים מן הברית, העובדה שהברית הוצאה לפי כמה דעות של התלמוד, אפילו נכפתה, הובילה זרם שלם במסורת להאמין. כי מדובר היה בבחירה בישותו של העם. אלוהים בחר בעם לא בגלל שהוא בחר, אלא הוא בחר בעם בגלל שהוא עם. בגלל מה שיש בעם. בגלל שהוא העם הזה. וכל ימי הביניים, ובעיקר הקבלה, והחסידות, והמהר"ל, והרב קוק וכו' וכו', מפתחים את הפן הזה, והפן הזה הוא לעומתי למחשבה הפילוסופית, הדואליסטית, התבונית, הרציונלית, המופשטת. וזה לא מתיישב. זה לא מתיישב. עכשיו הדבר הזה, בדקות האחרונות שיש לי, מוביל לסכנת עיבוד הצלם. סכנת עיבוד הצלם, שזה באמת שאלה, מה קורה כאשר אנחנו שמים את יהבנו רק על הדעת, שמים את יהבנו רק על התבונה, שמים את יהבנו רק על הרעיון. ובאותו רגע עולה השאלה, האם אנחנו מסוגלים עדיין להיות הומניסטים? מה זה להיות הומניסטים? להיות הומניסטים זה להיות מוקירי האדם באשר הוא בעל תבונה? או להיות הומניסטים זה להיות מוקירי האדם באשר הוא בעל צלם. עכשיו, מה זה הצלם? צלם זה רק פילוסופיה? צלם זה רק יכולות אינטלקטואליות? צלם זה רק מי שהגיע אל העליונים? אני במקור מספר 15 כנראה.
כל האמת נבנית מתוך ייחודיות ובאמצעותה. כאשר מכילים אוניברסליות על האדם, אני קצת דילגתי, הרי זה היגיון ולא אישי, השוחק את הייחודיות. לפי ביקורתו של לוינס, היא מזדהה עם ההחלפה של רעיונות בבני אדם, של תמה בבן שיח. אתה מאבד את הלחלוכיות של העמידה מול האחר. והאחר זה לא התבוני שאני מוצא מאחורי עיניו, אלא זה הדמעות שלו. זה הפחד שלו. זה התקוות שלו. זה הריח שלו. שהוא הצלם שאני מחויב להגן עליו. בהקשר הזה, בנו עושה את ההיפוך הנפלא של מה זה מגדל בבל. ומגדל בבל הרי זה אותה תמונה ואותו סיפור שמספר לנו על שפעם הייתה שפה אחת. ואיבדנו אותה בחטא. ועכשיו אנחנו 70 לשון שעסוקים רק בדבר אחד, בניסיון לחזור חזרה לשפה העבודה. שאגב מצאנו אותה. יש שפה אחת שמאגדת את כל בני האדם, שהיא מתמטיקה. המתמטיקה. ואז עולה השאלה, האם האדם הוא משהו שאפשר לחמת אותו בכל רבדיו? והתשובה של גבעת רם זה כן. וכל מהותה של הפילוסופיה, או של החוג לפילוסופיה, או של מדעי הרוח, אם אני אשתוק, כל מהותם של מדעי הרוח זה הניסיון הבלתי הגיוני לנסות להתנגד למה שמתרחש בגבעת רם. לא בגלל שגבעת רם לא חשוב. חשוב. אוי ואבוי אם לא יהיה גבעת רם. אבל אוי ואבוי לגבעת רם שחושבת שבעצם אפשר למחוק את הר הצופים. וזה מה שהוא אומר במקור 16. אנו מכירים את ניסיונות של אומברטו אוקו ושל לייבניץ וחומסקי למצוא במבנה השפות צופן אפריורי. הרי זה התשוקה. למצוא את הדבר שעומד מאחורי הריבוי, שהוא המבנה, זה הקונסטרוקציה, שעליו נובטים כל השפות כולם. זה חסד עשה הקדוש ברוך הוא עם העולם, שבלבל את השפות. ובעצם החזיר את העולם לבית. טוב, אני יודע שאני צריך לסיים, אבל אני חייב לומר עוד שלושה דברים קצרים. אחד, העלייה לארץ ישראל. בנו, זיכרונו לברכה, הגדיר את העלייה לארץ ישראל כמעשה של אמונה. מעשה של אמונה זה מעשה לא רציונלי. שהוא הדבר הכי עמוק שיש לאנשים מאמינים. הכי חכם. בעל התובנות הכי עמוקות. ובמסגרת האוניברסליות והפרטיקולריות שהמסורת הצרפתית הזאת עמדה עליה, והרב קוק היה גם אחד מהם, הפרטיקולריות היהודית מאופיינת בכך שזה לא יעלה על הדעת. זה לא יעלה על הדעת. שהפרטיקולריות של האמונה שיודעת יפה מאוד להבדיל את עצמה מהפילוסופיה הכללית, כפי שניסיתי לעשות ב-20 דקות האחרונות, זה לא יעלה על הדעת שהיא תהיה לא מוסרית. והיא חייבת להיות מוסרית במובן של האוניברסלי. ואני יודע שזה יש פה סתירה. לפעמים יש סתירה. ומסתירות לא נבהלים. כדי לפתור סתירות צריכים ללמוד. ומה לומדים? בעיקר
מקשיבים קשב עמוק לצד הזה ולצד הזה, ומנסים להבין איך אלוהים נמצא בשניהם. ואחרון, כשאני התכוננתי לקראת הערב, הסתכלתי הרבה בדברים שבנו דיבר. והיה משהו אחד שמאוד משך את ליבי, וזה העיניים שלו. בנו דיבר על דברים של עולמות עליונים. אולי חלקכם שנפרד ממני בגלל שהייתי קצת מדי רחפן, יגיד אותו דבר. הבן אדם לא נמצא על הרצפה. אבל היה משהו מאוד מושך לב בבנו כשהוא דיבר. זה מה שאני ראיתי. העיניים שלו היו מאוד לא תמימות. הוא ידע צער. הוא ידע איך החיים עובדים. הוא הכיר את העולם מלמטה. הוא ידע מה זה כוחנות. הוא ידע מה זה אקדמיה. הוא ידע מה זה משפחה. הוא ידע איך העולם עובד, וזה לא פנטסטי. ואף על פי כן ולמרות הכל, אחדות ההפכים של אמונה. זה החיבור הפרדוקסלי הזה בין תקווה גדולה לבין ריאליזם מפוכח של אדם שיודע איך החיים מריחים. זה היה גדולתו הפילוסופית של בנו, זיכרונו לברכה. ואני מודה לכם שנתתם לי לדבר. תודה רבה. תודה רבה לך, דוקטור רוזנק, על השיעור. אני רק רוצה להוסיף שלאבא, ואתה גם רמזת את זה, היה חשוב מאוד לקשור את הלימוד והמחקר במחשבת ישראל עם העניין החינוכי, ותמיד לחפש בהם תשובות לשאלות השעה, הן בתוכן והן בצורת העברה, ובעניין זה אבא שמח, דוקטור רוזנק, שעמדתך עמדה בקנה אחד לשאלו, והעריך מאוד את עמידתך האיתנה בעניין הזה, והמבין יבין.